שמעתי את לעשות יס. צחק כאילו. זה עם רמקול. הלו! שלום לך, מה שלומך? תגידי להם שכפר עליך את יכולה לעשות לי יס? יס, את עובדת ביס? אני רוצה שתעשי לי כבלים בבית שכפר עליך נא. רגע, וכמה זה יעלה לי הדבר הזה? אני רוצה 4 ממירים, 2 מדברים ו2 שומעים. כמה זה יעלה לי? כבר עליך נעשה מברך אותך, תהי בריאה מפוסת מסכינה. 333. לפני מע"מ או אחרי? לפני מע"מ או אחרי? בסדר, אז מסמור אותך. ותגידי לי, ואני אראה כל הערוצים, הכל בסדר? מרוקו, הכל אני אראה? הבנתי אותך, אז תהיי לי בריאה, אז מסמור אותך בעזרת השם, ואני מאחל לך שכל מה שתעשי תצליחי וייתן לך בריאות בורא עולם, ובעזרת השם תשקי בלוטו שלא תעבדי ביס יותר. סגרנו. את רוצה פרטים שלי? אני גר ברחוב שבטי הנביאים. זה, את יודעת איפה זה? בקריות. כן, שבטי הנביאים 24/3. כן, תרשמי את המספר טלפון שלי 054 698 6160. חנניה הראש. כן, את רוצה מספר כרטיס אשראי שלי גם? 2431 78 41. התוקף 2017 ל-15 2013. אני אתקשר לך תכף ואני אדבר עם אשתי. זקלין! למה את לא עונה? למה? תבואי לי פה, תבואי! מה זה עכשיו המחרבנת? מה זה מחרבנת? לקסרה עמוד כמפגרת. אני כבר מתקשר אליך, בסדר מותק? גברת! אני כבר מתקשר לך. איך קוראים לך בכלל? נטע? אלוהים נטע אותך במדינת ישראל. טוב, אני כבר מתקשר, אשתי תסתם מחרבנת, אני אראה לה מה זה. יאללה, ביי. שולחת לה את זה? אני מעלה לה את זה לפייסבוק.